חמודי בן 35 משכם, אח שלו ג'מאליק עם חוליית טרור. לילה. מה איתה? בוא נקח את המשפחה שלה קצת. אתה משחק משחק מסוכן, ג'ורג'. אתה יושב על חבית של נפש. מסובכת יותר ממך. תעצור את המכות שם, נדבר רגוע, יזל למחלס. מה עדיף שפי רגוע? לילה או ג'מאל? מי נדתי? ג'ון דמג'י של נפעל ישראלי. תכניסו אותה לחמודי. ليلى لما كنت مصر طول الوقت شكيت قالوا لي انك قاتل عشان التدريبات مصر سنتين بالجهاد كيف بدي اعيش معك وانت قاتل ولا بسط بفيل نار تيشه انتي اشتعزفتي لنا بيتحون وتعبر لي انياء مشفخه غبي مخسلت حمودي ولا ماشي منه كلوم אומר על כולם, חוץ מאשר על המשפחה שלו, אני לא רוצה אותך יותר. גבי! מה אתה רוצה, יונתן? שאלת שרבולים, גבי, אה? חמוד,